בוקר טוב. שלום. שלום. ליאור, נעים מאוד. נעים מאוד. הוא מצלם אותנו. יפה מאוד. אלון, הגענו למקום חדש, אתר חדש, אנחנו מנסים אותו, מקווים שיהיה מוצלח. לא בטוח יהיה מוצלח, היא אלופת הבוס. ננסה דייג בוס, אני אנסה גם עם קפיץ, עם בצק. בצק שעשוי מפיתות עם תוצית וניל ותירס למי ששואל, בהצלחה. אוהב אותך כמו בן. טוב, התמקמנו, אנחנו מתחילים את הדייג. יצא לי קרפיון אחד, אני לא יודע אם הספקתי לצלם אותו, ולאלון ברח אחד, עוד מעצר תיתן בראש. והבוקר התחיל יפה, להתראות. פעם עשיתי משהו שונה, שמתי בצק על הקפיץ ושמתי, כמו שאתם רואים, תירס על כל קרס. קרסים די גדולות, כי אני מחפש את הקרפיונים הגדולים, אני מקווה שיש פה, ושמתי תירס על כל קרס והבצק בשביל למשוך אותם, שהריח ימשוך אותם. בצק הזה עשוי מפיתות עם תמצית וניל ותירס. מקווה שזה יצליח לי. מה אתם אומרים? יש לי דג? תראה איזה יופי. לא, זה לא דג גדול. תראה איך החוט נהיה רפוי, אתם רואים? שרה, החוט נהיה רפוי, ראית? הוא נתפס כבר. בטח. החוט נהיה רפוי, הוא בא לפה. אופה. בטח. גדול? לא, לא גדול. הנה הוא. תראו. הוא נתפס על הקרס העליונה של התירס. הקפיץ לא נגעו, אתם רואים למטה? זה הקרפיון הראשון שנתפס לנו על הקפיץ. חתיכה יפה, כמובן שהיא תשוחרר. שהוא ישוחרר. יפה מאוד. טוב, איך אפשר בלי הפינוקים של שרה? לצערי, לא... תיזהר על המקל. לא בישלתי שום דבר. את לא צריכה לבשל כלום, מספיק הקפה וה... והפינוק הזה יצא בדרך ספיישל לפנק את החבר'ה. זה מהריחות שלא נגעתי? כן, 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 זה בדיוק זה. אני מנסה להימנע מגלוטן. שרה, תתכבדי, כאילו אני קניתי. תתכבדי, בבקשה, תרגישי נוח. רציתי לא לאכול, אבל אי אפשר לה... עזבי, תראי, זה אחלה פינוק של בוקר. כל הכבוד. אין מה לרוץ. ראית? אמרתי לכם שיהיה דג על המקל הזה? אני אגיד לך אם הוא תפוס. תראי את החוט איך הוא נהיה רפוי? יש דג. אין, לא צריך הוקסט, אלון. לא צריך הוקסט. אני אביא אותו באיזי. אני אפילו אתלהב ויוריד את הפעמון. אין מה למהר. מישהו לימד אותי, הממהר סופו שיצטער. יש, יש דג. אופה, כן. לא גדול. אבל הבטחתי לכם או לא? אותו אחד כמו מקודם. לא, לא, זה קרפיונים. הוא יותר גדול קצת מהקודם. יש לך סחרחורת? אני אשחרר אותך. יפה.
יש, יש. יש. אבל עם אותו גודל כולם. יפה מאוד. רק מוכיח שהבצק עדיף לי על התירס. הנה אדון קרפיוני, בסוף הוא ישוחרר. הופה, זה דג, זה דג. זה דג, אבל לא גדול. אבל דג, לא מתלוננים. אליפות! דאבל אקשן, אחי, ראית? אחד בקרס העליונה מעל הקפיץ, ואחד בתחתונה של הקפיץ. יפה מאוד. לך תוציא, תוציא אתה, תוציא אתה את השני. טוב, במקל השני גם הייתה תקיפה. אלון, יש משהו? לא. חכה, תחכה לעוד קפיצה. יש, יש. יש? תוציא אותו. יש? אלוני? יש, יש, יופי, יופי, לך, לך, לך ימינה, אחי. ימינה, ימינה. ימינה, ימינה, לא על השיחים. ימינה, לשם, אחי. שלא יתפס בשיחים. שלא יתפס לך על החוט, נשמה. לא נורא, לא נורא. תרים אותו. תרים. עוד למעלה. אלוף, כל הכבוד. תראה אותו? יופי, כל הכבוד. אלוף, אחי. היה צלצול, יצאו שניים. הנה השניים. רואה את שני החבר'ה? כן? אחד נתפס בקרס התחתונה של הקפיץ, ואחד נתפס בקרס העליונה מעל הקפיץ. שמתי בקפיץ בצק, ועל כל קרס בנפרד בצק. בהתחלה ניסינו טירס, לא הלך כל כך. ומעל הקפיץ שמתי שני קרסים גם עם בצק. אז זה שני החבר'ה. המשך יבוא. איזה יופי. יאללה, ממשיכים הלאה. ביי. עכשיו הכל בצק נטו. אפילו בלי משקולת שמתי. ויבוא דג בטוח. בטוח! גלגוליישן קטן. שים את הפעמון. או, או! תראה מה זה, הוא מושך אליי הדג, לכיוון שמאל. הנה, אני רואה את עצמו במים, כן. כן, כן. טוב, יש לנו כנראה עוד דג. כן, יש לנו עוד דג. רק מעניין על איזה קרס הוא נתפס. הפעם על התחתונה.
הפעם הוא נתפס על הקרס התחתונה. קרסים גדולות, כי אני מכוון לקרפיונים גדולים יותר. אבל גם זה נחמד, אין תלונות. יש. תוציא את המקל עד הסוף. לכי לכיוון אלון כבר עכשיו. לכי לכיוון אלון. עוד, אני חושב שיש לך דג. יש, לכיוון אלון, עוד. הופה. איך ההרגשה? אני אמרתי לך 10 דקות רבע שעה יש לך דג? הבטחתי? בוא מאמי שלנו, בוא. תביא לפה. טוב, הנה הקרפיון הראשון של הבוקר של שרה. קרפיון יפה. את רואה? הנה ספתח. נכון? ממש. איזה יופי. זה בגלל שבט בורקסי. קרפיון. יפה מאוד. יאללה, נתחמש ונמשיך? באמת. יאללה, ביי. טוב, אחרי שהיינו פה בזריחה, הדייג היה מבטיח בהתחלה, אחרי זה התחיל להיות קצת קשה, ככל שעלתה השמש ככה ירדו האכילות, אבל בואו תראו מה כן נתפס. בואו, תכניס את המצלמה לפה אלוני. רואה אותם? זה השלל. עכשיו ממשיכים הלאה לנקודה הבאה, שאני מקווה שבה יהיו תוצאות לפחות טובות כאלה. להתראות. מנסים נקודה חדשה, מקווה מאוד שיהיה מוצלח. יאללה, בהצלחה. טוב, עכשיו הגענו לירדנית, אנחנו הולכים לפגוש פה את דדה ולנסות לדוג דייג בוס. זה כבר הנקודה הרביעית שלנו היום, ויש לנו גם את מחר, אז שיהיה לנו בהצלחה. הנה דדה, האחד והיחיד, האחד והיחיד. מה נשמע? מצוין. מה שלומך? מצוין. איך היה שם? היינו בכמה מקומות, היינו באיזה מאגר, עוד מאגר. נו? בית קברות אחד גדול, אחרי זה הלכנו לגשר הרי קצת, ואז אמרנו יאללה נבוא לבקר. מצוין, יאללה בוא. יאללה, מתחילים? כן. בהצלחה. תודה. זה הבצק של דדה. לחם ומים, בלי הרבה משחקים. וואו, אחד בוני אחד זה. שרה, מה? תראה מה קורה פה. איזה יופי, בואי. רגע שרה, אני בא אלייך. תראי לי. רגע. תראה איזה יפה המושט. תראו את שרה. מושט ובורי. נראים כמו בני משפחה. איזה יופי. איזה יופי. שרה, כל הכבוד. תודה. תענוג, אה? שרה, מדהים. שרה. כיף. אלופה. אלוף אתה. את אלופה. מושט יפה. וואו, זה מושט יפה. וואו. דדה. זה מושט גדול. יפה. לא, זה פלטה ממש גדולה, דדה. איזה יופי. איזה יפה. אשכנזי, רסמי. לא יעיף את ה... זה אשכנזי, אסלי. לא יעיף את המכסה. לא, זה לא כמו הבורי נראה לי, אה? סגור. אלוף! איזה יופי, אה? חבל על הזמן. בזדמנות תקנה מקל 5 מטר. כן. אה? כן. אתה מתענה עם הקטר, זה טוב לילד. מה זה? בורי. אה? בורי. בורי? אני לא מאמין לך. לא מאמין לך! לא מאמין לך! בורי? בורי. תשמע, הבורי קטן, אבל הבורי הראשון שלי במתוקים. גם אני אתמול היה לי בורי ראשון במתוקים, אבל זה בזכות הבצק של... זה בזכות הבצק של דדה.
יאמר לזכותו. במכה ראשונה. אבל בורי ראשון על מים מתוקים. איזה כיף. איזה כיף. דדה, אוהב אותך, דדה. ובגלל שזה בורי ראשון, הוא ישוחרר גם. להתראות חמוד. הופה. יפה. מושט. יפה. אוי, זה מושט יפה. לבן לבן. זה מושט. לבן. לבן לבן. אשכנזיפט. אתה מכיר אותו?